טובה עמית. את האמת, זאת המתנה הכי טובה שאי פעם תקבל. אני מקווה שתאהב את זה. דש לאמא. ברוך הבא לסמביירו, שנייה נופל עמית מתקפל כי לחפתי לו מקל. תחת, אין לו חברים, הוא נמצא על המחשב כי החיים שלו שווים לתחת. אין לו חברים, הוא מוצץ למורים בשביל ציונים טובים. אז ככה אתה חושב אז תגידו שיראו אותך בחוץ, תפתחו לך עמית, את אל החור. תדבר בשפה גבוהה, אם הרמה שלך נמוכה ורותם אתה נשמע כמו ילדה שנאנסה. אני אביא לך מטפחת, תנגב את הדמעות, אחרי זה תקבל בתחת וניתן לך מכות. זה תלוי מה תבחר, כי אתה ילד די מופקר. עמית בוחש בשוקו ולך יש קול מוזר, ועידן אתה נמצא בהנהלה רק אם נתת מציצה. ואל תגיד שלי דור עבריין, כי מי ישמע? רוקו זה כינוי ילדותי, אתה נשמע בן 10, אתה חמוד כמו ארנב. בוא תמצוץ לי את הגדר ועמית אני אדבר איתך בשפה שתבין. לך נחשב כאחד שנמשך לקטין. אתה מתנהג כאילו ששינו לך תמין, רותם קבל בתחת ולידור על הרואין. איזה מוסד אתם עבריינים אחד אחד, רק רוקוס מאחור הוא לא בא כי הוא פחד. ברוך הבא לסמביירו, שנייה נופל עמית מתקפל כי לחפתי לו מקל. תחת, אין לו חברים, הוא נמצא על המחשב כי החיים שלו שווים לתחת. אין לו חברים, הוא מוצץ למורים בשביל ציונים טובים. אז ככה אתה חושב אז תגידו שיראו אותך בחוץ, תפתחו לך את הראש. מזל טובה עמית. את האמת, זאת המתנה הכי טובה שאי פעם תקבל. אני מקווה שתאהב את זה. דש לאמא. ברוך הבא לסמביירו, שנייה נופל עמית מתקפל כי לחפתי לו מקל. תחת, אין לו חברים, הוא נמצא על המחשב כי החיים שלו שווים לתחת. אין לו חברים, הוא מוצץ למורים בשביל ציונים טובים. אז ככה אתה חושב אז תגידו שיראו אותך בחוץ, תפתחו לך עמית, את אל החור. תדבר בשפה גבוהה, אם הרמה שלך נמוכה ורותם אתה נשמע כמו ילדה שנאנסה. אני אביא לך מטפחת, תנגב את הדמעות, אחרי זה תקבל בתחת וניתן לך מכות. זה תלוי מה תבחר, כי אתה ילד די מופקר. עמית בוחש בשוקו ולך יש קול מוזר, ועידן אתה נמצא בהנהלה רק אם נתת מציצה. ואל תגיד שלי דור עבריין, כי מי ישמע? רוקו זה כינוי ילדותי, אתה נשמע בן 10, אתה חמוד כמו ארנב. בוא תמצוץ לי את הגדר ועמית אני אדבר איתך בשפה שתבין. לך נחשב כאחד שנמשך לקטין. אתה מתנהג כאילו ששינו לך תמין, רותם קבל בתחת ולידור על הרואין. איזה מוסד אתם עבריינים אחד אחד, רק רוקוס מאחור הוא לא בא כי הוא פחד. ברוך הבא לסמביירו, שנייה נופל עמית מתקפל כי לחפתי לו מקל. תחת, אין לו חברים, הוא נמצא על המחשב כי החיים שלו שווים לתחת. אין לו חברים, הוא מוצץ למורים בשביל ציונים טובים. אז ככה אתה חושב אז תגידו שיראו אותך בחוץ, תפתחו לך את החור. ברוך הבא לסמביירו, שנייה נופל עמית מתקפל כי לחפתי לו מקל. תחת, אין לו חברים, הוא נמצא על המחשב כי החיים שלו שווים לתחת. אין לו חברים, הוא מוצץ למורים בשביל ציונים טובים. אז ככה אתה חושב אז תגידו שיראו אותך בחוץ, תפתחו לך עמית, את אל החור. תדבר בשפה גבוהה, אם הרמה שלך נמוכה ורותם אתה נשמע כמו ילדה שנאנסה. אני אביא לך מטפחת, תנגב את הדמעות, אחרי זה תקבל בתחת וניתן לך מכות. זה תלוי מה תבחר, כי אתה ילד די מופקר. עמית בוחש בשוקו ולך יש קול מוזר, ועידן אתה נמצא בהנהלה רק אם נתת מציצה. ואל תגיד שלי דור עבריין, כי מי ישמע? רוקו זה כינוי ילדותי, אתה נשמע בן 10, אתה חמוד כמו ארנב. בוא תמצוץ לי את הגדר ועמית אני אדבר איתך בשפה שתבין. לך נחשב כאחד שנמשך לקטין. אתה מתנהג כאילו ששינו לך תמין, רותם קבל בתחת ולידור על הרואין. איזה מוסד אתם עבריינים אחד אחד, רק רוקוס מאחור הוא לא בא כי הוא פחד. ברוך הבא לסמביירו, שנייה נופל עמית מתקפל כי לחפתי לו מקל. תחת, אין לו חברים, הוא נמצא על המחשב כי החיים שלו שווים לתחת. אין לו חברים, הוא מוצץ למורים בשביל ציונים טובים. אז ככה אתה חושב אז תגידו שיראו אותך בחוץ, תפתחו לך את הראש.
מזל טוב עמית. באמת, זאת המתנה הכי טובה שאי פעם תקבל. אני מקווה שתאהב את זה. דש לאמא. ברוך הבא לסמפיירו, שנייה נופל עמית מתקפל כי לחפתי לו מקל תחת אין לו חברים, הוא נמצא על המחשב כי החיים שלו שווים לתחת אין לו חברים, הוא מוצץ למורים בשביל ציונים טובים. אז ככה אתה חושב אתה גיבור, שיראו אותך בחוץ, יפתחו לך עמית, את אל החור תדבר בשפה גבוהה, אם הרמה שלך נמוכה ורותם אתה נשמע כמו ילדה שנאנסה. אני אביא לך מטפחת, תנגב את הדמעות, אחרי זה תקבל בתחת וניתן לך מכות. זה תלוי מה תבחר, כי אתה ילד די מופקר, עמית בוחש בשוקו ולך יש קול מוזר, ועידן אתה נמצא בהנהלה רק אם אתה מציצה, ואל תגיד שלי דור עבריין כי מי ישמע. רוקו זה כינוי ילדותי, אתה נשמע בן 10, אתה חמוד כמו ארנב, בוא תמצוץ לי את הגדר ועמית אני אדבר איתך בשפה שתבין. לך נחשב כאחד שנמשך לקטין. אתה מתנהג כאילו ששינו לך תמין, רותם קבל בתחת ולידור על הרואין, איזה מוסד אתם עבריינים אחד אחד, רק רוקוס מאחור הוא לא בא כי הוא פחד. ברוך הבא לסמפיירו, שנייה נופל עמית מתקפל כי לחפתי לו מקל תחת אין לו חברים, הוא נמצא על המחשב כי החיים שלו שווים לתחת אין לו חברים, הוא מוצץ למורים בשביל ציונים טובים. אז ככה אתה חושב אתה גיבור, שיראו אותך בחוץ, יפתחו לך את החור. לא, שנייה נופל עמית מתקפל כי לחפתי לו מקל תחת אין לו חברים, הוא נמצא על המחשב כי החיים שלו שווים לתחת אין לו חברים, הוא מוצץ למורים בשביל ציונים טובים. אז ככה אתה חושב אתה גיבור, שיראו אותך בחוץ, יפתחו לך עמית, את אל החור. תדבר בשפה גבוהה, אם הרמה שלך נמוכה ורותם אתה נשמע כמו ילדה שנאנסה. אני אביא לך מטפחת, תנגב את הדמעות, אחרי זה תקבל בתחת וניתן לך מכות. זה תלוי מה תבחר, כי אתה ילד די מופקר, עמית בוחש בשוקו ולך יש קול מוזר, ועידן אתה נמצא בהנהלה רק אם אתה מציצה, ואל תגיד שלי דור עבריין כי מי ישמע. רוקו זה כינוי ילדותי, אתה נשמע בן 10, אתה חמוד כמו ארנב, בוא תמצוץ לי את הגדר ועמית אני אדבר איתך בשפה שתבין. לך נחשב כאחד שנמשך לקטין. אתה מתנהג כאילו ששינו לך תמין, רותם קבל בתחת ולידור על הרואין, איזה מוסד אתם עבריינים אחד אחד, רק רוקוס מאחור הוא לא בא כי הוא פחד. ברוך הבא לסמפיירו, שנייה נופל עמית מתקפל כי לחפתי לו מקל תחת אין לו חברים, הוא נמצא על המחשב כי החיים שלו שווים לתחת אין לו חברים, הוא מוצץ למורים בשביל ציונים טובים. אז ככה אתה חושב אתה גיבור, שיראו אותך בחוץ, יפתחו לך את החור. לסמפיירו, שנייה נופל עמית מתקפל כי לחפתי לו מקל תחת אין לו חברים, הוא נמצא על המחשב כי החיים שלו שווים לתחת אין לו חברים, הוא מוצץ למורים בשביל ציונים טובים. אז ככה אתה חושב אתה גיבור, שיראו אותך בחוץ, יפתחו לך עמית, את אל החור. תדבר בשפה גבוהה, אם הרמה שלך נמוכה ורותם אתה נשמע כמו ילדה שנאנסה. אני אביא לך מטפחת, תנגב את הדמעות, אחרי זה תקבל בתחת וניתן לך מכות. זה תלוי מה תבחר, כי אתה ילד די מופקר, עמית בוחש בשוקו ולך יש קול מוזר, ועידן אתה נמצא בהנהלה רק אם אתה מציצה, ואל תגיד שלי דור עבריין כי מי ישמע. רוקו זה כינוי ילדותי, אתה נשמע בן 10, אתה חמוד כמו ארנב, בוא תמצוץ לי את הגדר ועמית אני אדבר איתך